אני רוצה להראות לכם היום איך משחילים חוט בקסטה אוטומטית של חברת אקו, של חרמשי אקו. כרגע הקסטה אצלי ביד, אבל היא למעשה נשארת מחוברת לחרמש שהחוט נקרא. שהחוט נקרא הוא משוחרר, אין פה חוט בכלל. אוקיי, עכשיו צריך לגלגל בפנים את החוט. אין צורך לפתוח את הקסטה הזו. אין צורך לפתוח את הקסטה, רק מה שיש צריך לעשות זה להתאים בין החץ הזה, יש פה חץ כאן, חץ כאן, ויש כאן סימן, לבין החורים האלה. עכשיו, אני דורך את זה, אני דורך את זה באופן כזה, שהחץ פה הוא מול החור, החץ פה הוא מול החור, אוקיי? לוקחים חוט, חוט חרמש בין 2-3 מטר, אוקיי? ומשחילים אותו בחור הזה, אוקיי? הוא אמור לצאת מהצד הזה, אתם רואים? זה יוצא מהצד השני. מחברים באופן כזה שזה יצא בערך שני החוטים יושבים. אני עכשיו בודק את זה, להראות לכם איך אני בודק, אני מושך את שני החוטים ואני רוצה לראות אם שניהם באותו אורך, שניהם בערך באותו אורך. כרגע את השארית, אם תשאר לי שארית אני אחתוך. אוקיי, עכשיו זה מחובר על החרמש, זה נשאר קבוע, ואני עכשיו דורך את הקסטה. אני דורך את הקסטה והחוט נכנס לי בפנים. אוקיי, אני אראה לכם איך זה נכנס פה, הוא נכנס לי בפנים. החוט נכנס לי בפנים. עכשיו צריך ששני החתיכות יהיו באותו אורך. אני לוקח את זה וחותך אותו לאורך של החוט הזה, בסדר? עכשיו, ברדי להוציא את החוט, ברדי שהחוט יצא בזמן העבודה, נותנים לחיצה ומהכוח הצנטריפוגלי יוצא החוט החוצה, אוקיי? עכשיו, החוט צריך להיות בערך, מעין לעין, אוקיי? כי אם הוא יהיה ארוך מדי, לא יהיה כוח לחרמש לעבוד. אוקיי, וכך החוט יוצא לאט לאט החוצה, כל פעם 2.5 סנטימטר יוצאים החוצה, שהוא נגמר החוט, תמיד שנותנים מכה, צריך שתהיה שארית בחוץ. כי אם החוט יהיה פה עד הקצה כאן, הוא לא יצא, לא יהיה מה שימשוך אותו החוצה. אם לא מצליח, אפשר לפתוח ולשחק עם זה. אם למישהו יש איזשהם שאלות ורוצה לדעת משהו על הקסטה הזאת, מוזמן להתקשר אלינו. אם אתם רוצים לדעת עוד פרטים על החרמש ועל הקסטה, מוזמנים להתקשר אלינו. להתראות.